שיעור 10. לכן, נורית צריכה לנסוע לשדה התעופה כי ההורים שלה מגיעים לארץ. ההורים של נורית מגיעים לארץ, לכן היא צריכה לנסוע לשדה התעופה. כי, מפני ש, מילות סיבה. לכן, מילת תוצאה. כתבו. תלמיד שלומד באולפן. תלמיד אולפן. חנות של בגדים. חנות בגדים. כוס של קפה. כוס קפה. עיתון של ספורט. עיתון ספורט. בקבוק של יין. בקבוק יין. מיץ מתפוזים. מיץ תפוזים. תוכנית בטלוויזיה. תוכנית טלוויזיה. שיעור של עברית. שיעור עברית. חנות של ירקות. חנות ירקות. כתבו. גן חיות. גן החיות. עיר קדושה. העיר הקדושה. בקבוק יין. בקבוק היין. שר ביטחון. שר הביטחון. ספר מעניין. הספר המעניין. ראש ממשלה. ראש הממשלה. תחנת אוטובוס. תחנת האוטובוס. מכונית ספורט. מכונית הספורט. מושב נהלל. מושב נהלל, מושב העובדים הראשון בישראל, נוסד ב-1921. השם נהלל נמצא בתנ"ך. המושב נמצא בצפון עמק יזרעאל. במושב חיים כ-730 אנשים. במושב יש בית כנסת, בתי ספר, גני ילדים, ספרייה, מרפאה, דואר, מיני מרקט ובריכת שחייה. רוב האנשים שחיים במושב עובדים בחקלאות. במושב יש שדות ועצים, פרות לחלב, עופות לבשר ולביצים ועוד. במרכז המושב יש מסעדה גדולה ויפה. האנשים שמטיילים בצפון הארץ יכולים להיכנס למסעדה, לאכול אוכל מצוין ולראות את הנוף היפה של עמק יזרעאל. כתבו ברבים. שדה ירוק. שדות ירוקים. ביצה קשה. ביצים קשות. מרפאה קטנה. מרפאות קטנות. גן ילדים. גני ילדים. עץ גבוה. עצים גבוהים. בריכת שחייה. בריכות שחייה. קראו את הקטע וכתבו את שמות הפועל הבאים. ענת גרה במושב נהלל שנמצא בצפון עמק יזרעאל. ענת בת 22. כל בוקר היא קמה מוקדם ועוזרת להורים שלה
בעבודה. היא עוזרת להורים שלה בעבודה בשדה. אחרי הצהריים היא נוסעת ללמוד במכללה. ענת רוצה להיות מורה, לכן היא לומדת חינוך. ענת אומרת, אני מחכה לשבת. בשבת אני מרגישה נפלא. בשבת אני יכולה לנוח. אני לא צריכה לקום מוקדם. אני לא צריכה לעזור להורים שלי בעבודה. ואני לא צריכה לעבוד בשדה. אני יכולה לקרוא ספר טוב. אני יכולה לשמוע מוסיקה. בקיץ אני יכולה לשחות בבריכת השחייה. בחורף, בימים יפים של שמש, אני יכולה לטייל בשדות עם מיכאל. בשבת אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. כאשר, אהבה של ילד בגן. כשגילה משחקת איתי בגן, אני שמח. כשגילה משחקת בגן עם גדי, אני עצוב. כשאני עצוב, אני בוכה. כשאני בוכה, אמא שואלת, דניאל, למה אתה בוכה? אני לא עונה. אני לא יכול לענות. כשאני לא עונה, אמא מחבקת ואומרת, דניאל, יש עוד ילדות יפות ונחמדות בגן. ואני חושב, אמא צודקת, אבל... כתבו. שבעה, רעבה. עצובים, שמחים. רזות, שמנות. זקן, צעיר. צעירה, זקנה. ארוכים, קצרים. רזה, שמנה. בריא, חולה. רזה, שמן. עונים, שואלים. לשאול, לענות. שמחה, עצובה. קשות, קלות. קצרה, ארוכה. בריאה, חולה. שואלות, עונות. אולי בפעם אחרת. היי רותי, מה שלומך? מה העניינים? שלומי מצוין. מה שלומך? נהדר. מה את עושה עכשיו? אני רואה תוכנית בטלוויזיה על חיות באפריקה. את רוצה לעשות משהו יחד? מה אתה מציע? לבלות, לעשות חיים? אולי לראות סרט בקולנוע? אולי ללכת לרקוד? אני עייפה מאוד. לא עכשיו. אולי בפעם אחרת? בסוף השבוע? מה את אומרת? נהדר. אני כבר מחכה לסוף השבוע. לילה טוב. ליל מנוחה. כתבו. חנה יכולה לרקוד בלי הפסקה. רחל מציעה למיכאל לטייל בחורף בדרום, ובקיץ לטייל בצפון. התלמידים אומרים למורה בוקר טוב. המורה עונה לתלמידים
בוקר אור. בבחינה התלמידים צריכים לענות על השאלות. הן בחופשה עכשיו, והן מבלות בתל אביב. יעקב מציע לרחל לקנות מכונית קטנה. הם מחכים לאוטובוס בתחנה. הם אוהבים לבלות בסוף השבוע. הם צריכים לחכות לרופא. השלימו. רותי רוצה לבלות עם חיים בפעם אחרת ובמקום אחר. הם רוצים לגור ברחוב אחר ובשכונה אחרת. היא לא רוצה לאכול בשר, היא מעדיפה לאכול משהו אחר. זה לא יעקב, זה מישהו אחר. זאת לא רותי, זאת מישהי אחרת. דניאל רוצה להיפגש עם רחל ביום אחר ובשעה אחרת. הוא רוצה לגור בעיר אחרת, לכן הוא מחפש עבודה אחרת. הן אוהבות לראות תוכניות אחרות בטלוויזיה. השלימו. הוא עובד כעורך דין במשרד גדול. הוא נוסע לעבודה במכונית הישנה שלו. הוא חוזר מהעבודה מאוחר, ולכן הוא עייף. היא לא מרגישה טוב, לכן היא הולכת לקופת חולים. היא אוהבת לנסוע לתל אביב ברכבת. בבוקר הוא יוצא מהבית והולך לבית הספר. התלמידים נכנסים לכיתה אחרי ההפסקה. אחרי העבודה, יוסף צריך לחזור הביתה. הם רוצים לבוא למסיבה. בחורף הם אוהבים להישאר בבית. Mm-hmm.